בשנה הנוכחית פיתחנו מערכת רובוטית הנדסית שביכולתה לשחק ביליארד על גבי שולחן משחק. ניתן לראות כי המערכת מורכבת ממסילות מתכת עליהן הרכבנו את הערכה הרובוטית שבנינו. מעל השולחן ממוקם סמארטפון אנדרואיד. מכשיר האנדרואיד הזה מבצע עיבוד תמונה ומתקשר עם המערכת הרובוטית באמצעות בלוטות'. ניתן לראות את המסילות זזות בציר X ובציר Y. כעת מכשיר האנדרואיד מבצע עיבוד תמונה, מחשב את המכה הכי טובה ומסמן את מסלול המכה בירוק. כעת המערכת הרובוטית שקיבלה את התוצאות דרך הבלוטות' מזיזה את המסילות בציר X וציר Y ומשנה את זווית הפגיעה. כפי שניתן לראות, הכדור נכנס לחור השולחן והמערכת מחזירה את המסילות למיקום ההתחלתי וחוזרת על הפעולה בשנית.